לא יהיה קיים. איך זה מתקשר למלך? הרי יש כאן איזה פחד על העסק שלא יהיה קיים, ואיזה פחד ש... הוא מפחד שבסוף העסק לא יהיה קיים, נניח. איך זה מסתדר? פה יש פחד יותר גדול. יש פחד עוד יותר גדול. שמה, בנון דפוק, זה מה שהפחד. שאתה אומר העסק יהיה קיים, גרוע ואני חייב להישאר בו. בדיוק. אז מה אתה אומר לעצמך בנקודה הזאת? אותי זה מעניין, כאילו. מה אתה יכול, מה הוא אומר לעצמו האלוהים הזה? תשובה. בסוף זה אחד ואין שאלה. זאת התשובה. אז, אוקיי, אז הוא מלחם את עצמו בזיכרון הזה? כן. לא מתאים לך. בסדר, נכון, אבל בסוף, באחד אין שאלה. צד אחד אומר שאתה אלוהים, צד אחד אומר שאתה עבד, וצד אחד אומר שזה אחד. די מתסכל הדבר. וצד אחד אומר שאתה לא יודע מה אתה. זה כולם, לא יודע מה אני מחליט או לא מחליט. צד אחד אומר אני מחליט הכל, צד אחד אומר אני לא מחליט שום דבר, צד שלישי אומר אין הבדל. זאת אומרת, זה לא משהו להיות אלוהים בפרספקטיבה הזאת. זאת אומרת, אם אתה לא מגיע לשורש של האחדות, האחד מרגיש את זה, כל הווריאציות האלה הן לא מספקות, יש בהן... אתה משהו עובד, נכון. עוד תובנה, כן, עוד תובנה. בחוויה שלי, היו שלושה מנכ"לים שחוויתי אצלהם מלכויות שונות. אוקיי. כיוון ששני מנכ"לים, בחוויה שלי, לא ירדו לשמוע את העם. הם שמעו את הלקוחות. הם לא שמעו, ואמרו, ככה צריך להתנהג כלפי הלקוחות. אוקיי. והמלך השלישי שהלך איתם בבוקר והסתובב איתם, הוא חי את העם. מה זה אומר? זה אומר... את לא באמת יודעת מה אחרים עשו, כי זה הראו לך את זה וזה הראו לך את זה, את לא יודעת, אולי כולם עשו לך. אני מדברת את מה שהראו לי. אוקיי. מה שהראו לי. אז תגידי ביחס למה שהראו לי. ביחס למה שהראו. אוקיי, אז מה את באה לומר בזה? ש... מה זה אומר בעצם? זה אומר שאם... הסוג מלכות שהם הראו לי, זה סוג מלכות שאני בכאילו עוזר לך. מה עדיין... אמר בזה? זה עדיין סוג של ניתוק. המלך, השני מלכים הראשונים היו מנותקים מהעם. כאילו כל המשחק שלהם עדיין השאיר אותם מנותקים מהעם. אוקיי, עכשיו בואו תעצרו פה, ש... כן. יש לי רק תבנה. אחר כך אני רוצה שנדבר על, על, ה... על מה שהכתבה באמת התכוונה להגיד בעיקרון, לפחות מצד של המנכ"לים. מהיבט משם, נביר על הדבר, ואז נראה איזה מתחבר מה שאמרנו קודם, כן. התבנה שלי מכל הסיפור הנחמד הזה, זה שהמנכ״ל בטח יודע את העסק מלפני ומלפני. עובדה שהוא לא יודע להפעיל את המחשב. רק רגע, מלפני ומלפני. והוא כן יודע להפעיל את המחשב, רק שהוא לא יודע להפעיל את המחשב הבורדק הזה, אבל נעזוב את זה. והוא, בכל זאת, למרות הידע התיאורטי שלו, הוא מצא לנכון שכדי לדעת את האמת, איך העסק הזה מתנהל, האמת, אני מדגיש... מה באמת קורה שם? הוא צריך לחוות להיות התנסות. שם. נכון, נכון. התנסות. אתה לא יכול לפרטים הקטנים לדעת את האמת אם לא התנסה דבר. וזה המטרה שלהם, להתנסה את האמת. זה גם מספר את הכתבה. אבל זאת הייתה, זה היה השכל הבסיסי ביותר של הכתבה, זה כל מהות הכתבה. מה המנכ״ל, מה, למה המנכ״ל עשה את זה? אז קודם כל בשביל הדאווין, זה גם ברור שהוא עשה את זה גם בשביל הדאווין, אבל זה גם בשביל שהוא חייב לדעת מה קורה שם. אם אתה לא תיכנס פנימה, אתה תגיד, לא, אני מבין, אני יודע שיש לנו ככה וככה וככה. מצד אחד, הוא כאילו מבין יותר טוב מה עובדים מה קורה, כי הוא יכול לספר לך איך המבנה הארגוני של החברה, ולפתור. למה הוא עושה בטלוויזיה? מה? שאלה מעניינת. השאלה מה האינטרס של הטלוויזיה לשדר את זה. מה האינטרס? זה פרסמת סמויה, נו. גם יכול להיות, אתה מה שאתה רוצה. אולי הוא שילם כסף של שואלה. לא, וגם לעודד את העובדים שהמנכ"לים דואגים לך. גם יכול להיות מה שאתה רוצה. אני לא הבנתי... רגע, שנייה. הבנתי את מה שהסברת, אבל הצביעות כתכונה. איפה הצביעות... שבתוכך יש כוח אחד שאומר לך, אני דואג לך, והוא לא באמת דואג לך. את אומרת לעצמך, אני דואגת לעצמך, את לא באמת דואגת לעצמך. כאילו, שהכוח החלש כשהוא מתלונן, זה שרע לו, אומר, אין בה, אני אדאג לך, אני אדאג לך, אבל הוא לא מדואג, הוא כאילו דואג. זה. עכשיו שנייה. עכשיו בוא תוסיף עוד, בוא דבר עוד על מה שאמרת. מה היה מהות העניין? שהמנכ״ל רוצה להכיר את העסק. כדי להכיר את העסק, אתה חייב לעבוד בו. חייב לחוות אותו, לחוש אותו. הרבה מיליונרים, אני שם לב, שרוצים שהיורש שלהם יירש אותם,
בצורה טובה, מתוך אכפתיות שהעסק ימשיך הלאה, אז הם לוקחים את הילד שלהם ושמים אותה מההתחלה. בתפקיד הנמוך ביותר, נכון, נכון. בתפקיד הנמוך ביותר. בתפקיד הכי נמוך לכאורה, ואני אפילו חוויתי את זה, כן, שאני חנכתי הרבה אנשים שהם הבן של הבעל הבית, ובכל זאת מצאו לנכון לשים אותו כמתלמד שלי, ו... עד שאתה לא תכיר את כל מה שקורה במדינה, אתה לא תוכל להיות המלך של כל המדינה. אתה רוצה להיות אלוהים, אתה חייב להכיר את כל הצורות. אתה לא יכול להגיד, טוב, אני אלוהים, אבל אין לי מושג מה קורה שם. אני אלוהים, אבל אני מפחד להסתובב ברחובות שם. לא, לא. מה האנלוגיה? יש בן אדם אומר, אני אלוהים כן, אבל יש מחשבות שאני מפחד לחשוב עליהן. לשם אני לא נכנס. וזה אלוהים אתה אם אתה מפחד לחשוב על המחשבות. אולי את האלוהים שלפני, שאין חבר להיות גם לא שם. אבל אז אתה, אבל בסדר, אז אתה עוד יותר גדול. אתה אומר, אני אלוהים שאני בוחר להגיד ששם רע, ואני בוחר לא להיכנס לשם. בסדר, אבל השאלה מה בתוכך? אבל השאלה אם אתה באמת חווה שאתה בוחר את זה, או שאתה חווה לא, לשם אני לא נכנס. זהו, בין. אבל אתה חווה, אתה יכול להבין, אני לא רוצה להיכנס, כי אני בוחר להגיד ששם זה רע. אבל מה אתה חווה? עכשיו, מה מהות העניין? מהות העניין הוא שבן אדם, יש בתוכו את המנכ״ל ואת העובדים. יש בתוכו מלא תהליכים שמתרחשים, והשכל בודק מה קורה, אבל הוא בודק מלמעלה מה קורה. הוא לא נכנס לפרטי פרטים, מה בדיוק אתה מרגיש? מה בדיוק עובר עליך? מה אמרו לך? מה ענית? איך הפעלת? מה עשית? מה לחצת? הבן אדם נגיד לומד רוחניות מרחאות, אבל הוא לומד את זה בצורה כללית כזאת. כאילו בצורה כללית, ככה, ככה, כן, תיאוריה. אבל הוא לא חסד, כמו שהיא רעה, תתמודד עם הכעס ומין אנרגיות וסיפורים כאלה. לא, יש פילוסופיה, לדוגמה, לימודי פילוסופיה באקדמיה. לא משנה, אל תתופס אל ההגדרות. אוקיי. אל תתופס להגדרות. בכללי כזה. אני אומר לך, כשאתה אוכל תפוח, תבדוק למה אתה נותן ביסים, כשאתה שוב על הכיסא, כנס לשטח, לעניין עצמו, שכואב לך הרגל, למה עכשיו כואב לי הרגל? תסתכל פנימה, למה אני לא רוצה את הכאב של הרגל? הכי במוחשי שלך, לא בתיאוריות. זה כמו יש מלא אנשים יגידו לך, יש עולם רוחני, ולכן אל תראה טלוויזיה, תלמד קבלה. כן. אני מחלה, יש עולם רוחני, ולכן תראה טלוויזיה ותנסה להבין מה זה אומר. הפוך, כנס לשטח, לעומק, אתה רוצה להיות אלוהים. אתה חייב להכיר מה קורה אצלך בעולם. אתה לא יכול להגיד, אני למדתי קבלה וזה, נהייתי אלוהים, ועכשיו לא מעניין אותי מה קורה בכדור הארץ. אז איזה אלוהים אתה? על מי אתה מלך? אין מלך ולא עם. אתה רוצה להיות אלוהים? יש לך פה עולם. בוא תנסה להבין מה קורה בעולם. זה העולם. תנסה להבין מה קורה פה. אין מה להשוות. בין זה שאני רואה במחשבת ליד, לבין זה שאני פה נמצא. אתה רואה מה זה אומר? ואת זה תספר לחבר'ה. להמשיך. אוקיי, כן. אני אומר, אין מה להשוות בין זה שאני צופה במחשב. כי זה בכאילו, וזה יותר כאילו יותר משהו. שיבוא, אנשים לא... נכון, נכון, אבל אנשים מתחכמים. אוקיי, עכשיו מה ההבדל בין מנכ״ל מוצלח למנכ״ל לא מוצלח? העיקר לא מוצלח. העיקר רוצים לא מוצלח. מה זה מה מוצלח? נתן פה דוגמה של מנכ״ל שמצמיחים אותו מה... מוצמח? מוצלח. מה זה אומר? זה אומר שיש מנכ״ל שאתה לוקח אותו מבחוץ ושם אותו לתפקיד מנכ״ל, או יורש לצורך העניין, ויש יורש או מנכ״ל, כפי שהוא אמר, שנכנס מתפקידים זוטרים ומטפס בסולם. יש פסיכולוג שמנסה לפתור לך את הבעיות, אבל לא אף פעם לא בבעיות שלך. יש פסיכולוג שפותח הרבה דבר בבעיות שלך, לדוגמה. יש פסיכולוג שמנסה לפתור לך את הבעיות ועכשיו הוא בבעיות שלך. בדיוק. יש מישהו שאומר לך, אין לי מושג איזה חרדות יש לך, נפתור לך אותן. יש מישהו שאומר לך, כי פעם היה לי חרדות כמוך, נפתור לך אותן. יש מישהו שאומר לך, עכשיו יש לי חרדות כמוך, אני שמח מהם, בוא אני אראה לך, אתה יכול לשמח בחרדות שלך. זה עדיף, הוא עכשיו איתך באותו מחלקה, באותו זה, אומר לך, תקשיב, גם מי כואב הרגע, אני אסביר לך מה לחשוב. אותו דבר. זה כמו הסיפור עם האינדיק, עם האינדיק. זה כן, זה לא, אתה ישר החזור אותי, לא לאינדיק, אבל משהו דומה שרוב לגמרי. עכשיו תסתכלו על עוד משהו מעניין. אני חשבתי שדברת מוצנח, מה זאת אומרת? שנייה. הוא הביא שני דברים מעניינים. מה ההבדל בין מנכ״ל שמיוזמתו אומר, אני הולך לעבוד בין העובדים, לבין הבן של המנכ״ל שאומרו לו, תקשיב, אתה תתחיל לעבוד מלמטה, ואם תצליח תהיה מנכ״ל. מלמטה, ואם תצליח תהיה מנכ״ל. כי גם בזה יש הבדל, זה כאילו אותו דבר, אבל יש הבדל. כאן זה בחירה. כי כאן הוא יודע שבכל רגע הוא מנכ״ל, הוא יודע, אני מנכ״ל, גם עכשיו אני המנכ״ל.
פה הוא אומר, לא, אני לא המנכ״ל, אתה בודקים אותי אם אני אהיה המנכ״ל, ואם אני לא אצליח עליה המנכ״ל. זה שאני אחד זה הוא יודע שיש לו פרוטקציה, אבל הוא יודע שהוא עדיין לא המנכ״ל. כן, אבל זה עדיין זה לא אותו דבר כמו שאין לו פרוטקציה. מה המוסר הסכם? רגע, שנייה, שנייה, עכשיו. כל מנהל, כל מי שעובד את הכתבה הזאת, הוא עובד אותה אחרת. כתה יפה. יש לך פה שלושה היבטים. היבט ראשון זה שיש לך את המנכ״ל, שהוא יודע שהוא מנכ״ל ועובד כארץ הבאה. היבט השני זה, אני מנכ״ל בפוטנציאל וזה. והיבט שלישי זה שאני עובד. עכשיו, זה מדהים מהיבט מסוים שמסתכל על זה, כמה שזה משנה לך את החוויה. כי תראה, יש לך... אבל מה שינה לך את החוויה? רק ההבנה. ההבנה. רק מה, שלושה הרים את הארגז. הוא אמר, אני המנכ״ל, הוא אמר, אני הבן של המנכ״ל, והוא אמר, אני עובד פה. זה משנה לך את החוויה. הוא אמר, אין לי מושג מה אני עושה פה. הוא אמר, הכריחו אותי להרים. כן, זה אותו הקרטון, אותו עזול, אותו פעולה. אותו פעולה? זה מה שאני מסביר כל הזמן, לא? בסדר, אז הנה, עכשיו הבנת יותר טוב את מה שאני מסביר. אליה, מה הספר? יש כל האפשרויות. הוא מדבר על זה שהעבודה הזו זה לא עבודה טובה לכם, זה לא למקום למשכנתא, זה תקופה. זאת אומרת שגם הוא מבין, זאת אומרת, אני נגיד אלוהים ברא לי את העולם, אני אומר לך, תקשיב, העולם הזה מאוד נחמד, אתה יכול ליהנות בו, אבל אתה לא יכול לחיות פה לנצח. זאת אומרת, אל תסמוך על זה שההנאות של העולם ייתנו לך הנאה לנצח. אתה רוצה בית בזה משכנתא, אתה חייב להרוויח יותר כסף. אתה חייב שזה יבוא מתוכך. נגיד בן אדם, אתה רואה מישהו נהנה ממשהו, אתה אומר לו, אתה נהנה? סבבה. אתה יכול ליהנות מזה, אבל תדע לך שאתה לא יכול לבנות על זה לטווח הרחוק. אתה רוצה להתפתח? אתה חייב שיהיה לך משהו להגדיל את המשכורת. הקבלה התחדשות כל הזמן? לא, הקבלה להגדיל את המשאבים. כמו שהוא אמר לו, נכון, נכון, זה בדיבור. מה אתה בעצם רוצה להביא לאנשים? זה אולם אחר. מה זה אומר בעולמו של אלוהים? זה אומר שאלוהים אומר לך, תקשיב, בראתי לך עולם, תהנה ממנו, כרצונך, או תריב איתו כרצונך, אבל תדע לך שגם כשאתה נהנה ממנו, אל תחשוב שאתה יכול ליהנות רק מהנפרדות לנצח. כי זה לא יחזיק לך מעמד, אתה חייב להתחבר, אתה חייב להיות המנכ״ל כדי שתוכל להקים בית בזה, אתה חייב, אין תראה. אתה חייב להיות אלוהים כדי שתוכל ליהנות מהעולם. לא מספיק ידע, אתה חייב לחוות. עכשיו... שנייה, זה בטח, זה בטח. המלך מסר את המלוכה לבנו בחייו. הוא אמר לו, אני אתן לך להיות מלך במקביל אליהם. זה לא מקביל, אפשר שלושה מלכים, ארבעה כמה שאתה רוצה. אבל לפני כן תהיה בשטח, ואתה תהיה בעצרות, הוא אמר לו, אני רואה בכוכבים שאתה תיפול לעצבות, ואם תהיה בעצבות, אני אומר לו, ואם הוא אומר, אחרי שתיפול לעצבות, אני מבקש ממך שלא... אחרי שתרד מהמלוכה, אני מבקש ממך שלא תהיה בעצבות. ואם אתה תהיה בעצבות, בגלל שירדת מהמלוכה, אני אהיה שמח, כי אתה לא ראוי להיות מלך. מה זאת אומרת? אתה לא מלך כשאתה עצוב? אבל אף על פי כן אני אהיה עוד יותר שמח. כאילו המלך אומר לו, אני לא תלוי בך, אבל אף על פי כן אני אשמח יותר. אבל הרעיון הוא שהמבחן עבורך לבדוק אם אתה ראוי להיות מלך או לא. הוא עד כמה אתה מסוגל לאהוב את הרע. לכן, הדבר הקרוב ביותר לעולם הבא, רבי נחמן אומר, זה עד כמה אתה מסוגל ליהנות מזה שאתה כועס. נכון? כועס! אתה נהנה מזה? כמה? אתה נהנה יותר, אתה יותר קרוב לעולם הבא, נהנה פחות, אתה רחוק יותר. אם אתה ממש... אם אתה להתגבר. אם אתה ממש... לא, לא להתגבר. לא משנה לי, שממש רע לך, כמה טוב לך מזה שממש רע לך. כמה טוב לך מזה שרע לך. ככל שיותר טוב לך מזה שרע לך, אתה יותר קרוב לשורש. אתה יותר קרוב לשורש של הרע. עכשיו בואו נדבר על זה עוד פעם. אני חושב לגבי זה. נחשוב על זה. נחשוב אם היית יכול לתת לכל העובדים את החוויה הזאת, שהם המנכ״לים. זה מה שאני נותן להם בעיקרון. אני נותן לו שיקבל בחותמת שהוא המנכ״ל של העולם. כן, אתה עובד בזה, אבל החוויה, אתה חושב זאת אומרת, החוויה שהעליונית שלך היא שונה. אני נותן לו שהוא המנכ״ל של העולם. להיות אלוהים. יש עוד שאלות שהוא מאוד מאוד חשוב, זה שאלה ממש כזאת. בנושא הזה? כן. כן. אנחנו רואים, נגיד, את הטלוויזיה, אני מצליח, נגיד, לראות שכל... אתה מדבר באופן כללי, נכון? תכף נדבר על זה. זה... אני יודע שזה קשור, לא, אני יודע שזה קשור תכף. עכשיו סתכלו. כל אחד ואחד שרואה את הסרט הזה, חווה את זה אחרת. מהנקודת מבט שלו, ממש, עכשיו סתכלו משהו מעניין. מה היה חווה מנהל שרואה את הסרט הזה, מה הבעיה של המנהל? נגיד שיש מישהו שיש לו עסק, והוא רואה את הכתבה הזאת, הוא לומד מזה משהו. מה הוא לומד מזה? הוא לומד לפי מה שהוא צריך. הוא עכשיו שואל את עצמו איך אני יכול לשפר את ההתייעלות, אז הוא רואה, הוא לומד. עכשיו,
מה הוא בעצם למד? הוא למד שכדי להתייעל אתה חייב להכיר את העסק מבפנים. ועכשיו כל אחד ואחד פה הוא מנהל. את מי הוא מנהל? את הארגון של עצמו. מי זה ארגון של עצמך? זה עצמך. מעשיך ועצמתך ורגשתך ומחשבותיך. זה העסק שלך. אתה מנהל את העסק של עצמך. עכשיו אתה רוצה טיפ. איך לנהל את העסק שלך נכון? תרד לשטח. זאת אומרת, אני אומר, תסתכלו מהפרספקטיבה הזאת, המוסר השכל המנהל, אל תגיד, אני מבין מה קורה ולא בודק. למה זה ככה? למה זה ככה ולא אחרת? איך זה ככה? שזה מה שאני כל הזמן מסביר. זה לא לחוות? זה לחוות, אבל אני אומר, החוויה על ידי התבוננות. כי הוא יכל לשבת בצד, לשמוע שיחות, שגם עושים את זה, אבל זה לא זה. לא זה. הוא יכול להגיד, טוב, בוא נראות איך אומרים את הארגז. לא, אני רוצה להעביר עם המריצה מפה לשם. אתה בא להורד שלו, אתה למה קורא אותך הרגל, כאילו לבפנים, כאילו למה? שזה, נכון, נכון, שזה מה שהבחורה בפייסבוק אמרה, אני רוצה להזיז את השמש, אני רוצה להזיז, אל תגיד לי שאני יכולה להזיז, אני רוצה לחוות על זה שאני מזיזה. אז באנו לה שזה לא יעזור, או שהיא תזיז, כי אם היא תזיז, תגיד, ומי מזיז אותי? זה עניין אחר. אבל יש לי שאלה בקשר. רגע, אבל מה שאני בא להגיד, המוסר השכל הוא, וקודם כל תדע שהכל טוב, בסדר, זה מוסר השכל הראשון וגם השני וגם השלישי, אבל המוסר השכל הוא שאם אתה רוצה שהארגון שלך יעבוד יותר טוב, אתה חייב להיכנס פנימה. אתה לא יכול להגיד, כן, באופן כללי אני מרגיש טוב. כן, באופן כללי העסק מרוויח. אתה רוצה שהוא, אבל מרגיש שיש בעיות, נכון? פנימה. לך, תרים את הרכזים, תעבוד שם בחורף, בקיץ, בשלג, בבור, בשם. כי הוא עבד שם 10 דקות. נראה אותך עובד 3 ימים במשמרות, יש לך על הראש לקוחות וצועקים בתקופת מבצעים. נראה אותך בעד שלא יודעים שאתה מנכ״ל. נכון, וגם שלא יודעים שאתה מנכ״ל, ויש לך את הפריבילגיות, נכון? עם טלוויזיה. לחוץ מזה שתדעו לכם, לפני שהלקוחות האלה התקשרו אליו, מה שראינו? סיננו אותו. לא רק סיננו, זה מישהו התקשר, ואז ענה לו פקיד שאמר לו, תקשיב, אנחנו עכשיו עושים כתבה. למרות שלדעתי, זה בכלל הזמינו גם את הלכים שהתקשרו. לקחו מישהו, אמרו לו, תקשיב, אנחנו עושים פה כתבה למנכ״ל, תתקשר, תספר שיש לך זה בעיה, שיראו שהמנכ״ל נחמד. ידיד. לא יראו לך את זה, לא רוצה. זה אמיתי, לא. תקשיב, תקשיב, אנשים תמימים. למה, היה שם הקטע שהוא לא רואה טלוויזיה, נוצר. זה לא, לא יש לי סוף שבת את הכל שלו. הוא לא רואה, הוא לא רואה. תעצור שנייה, גם אם זה נכון, גם אם זה נכון, גם אם זה נכון שזה אמיתי, אבל זה הכל ארוך וחתוך. זה לא שאתה בזמן אמת צועקים עליך לקוחות ומקללים אותך על הראש. מה שאני בא להגיד זה כאילו אתה רוצה, אתה רוצה להיפטר מהחרדות שלך, כנס לתוכן פנימה, ימין, שמאל, אחורה, תבדוק מי האמא של החרדה הזאת, מי אבא שלו, מי סבתא שלו, את כל המרשם אוכלוסין, איך הוא הגיע לפה, מה הוא עושה פה, תגיד.